אתם אצל גני חנוכה, והיום אני ואמילי הולכות לקנות בגדים לחורף. אז פתחו חנות חדשה עם דברים מה זה יפים, וגם פתחו את המקום ספא שאני גם אעשה לכם סרטון עליו. וכן, אז בואו נתחיל. לפני כמה דקות אני ואמילי הלכנו למקום הזה של הספא וקנינו כמה דברים, אז תתעלמו מהם, אנחנו עכשיו נשים אותם בצד. תעשינו את הדברים בצד, ועכשיו בואו נתחיל. טוב, אז אני ואמילי ראינו את המגר הזה, תראו לפר, אז נראה לי אני אקנה אותו, אז אני אקח אותו, וכן. טוב, נראה לי הוא יהיה יפה עם הברור סט שלו, כן, ועם החולצה שעליי, אז זה כן ממש יפה. עכשיו, טוב, היי חברים, ואני עכשיו מחפשת גם בגדים, אז בואו תעזרו לי. אוקיי, זה ממש יפה עם איך קוראים לזה? עם הג'קט הזה, והחולצה הזאת, נראה לי זה יהיה מוש, אז כן. טוב, אז אנחנו בינתיים נבחר עוד קצת בגדים, ונעדכן אתכם שנסיים. אז אני ואמילי סיימנו לקנות את כל הדברים, ואני עכשיו אעשה לכם חול מהיר. טוב, אז אין בארון שלי כלום, אז כן, אני עכשיו אסדר את הכל ואחזור עליכם. אז ביי חברים, זה הסרטון, אוהב אתכם, ביי יוש!